נשמות טהורות שלי, אני אגיד לכם את זה עד 120. אנחנו ננצח את הכעס הזה. שאתה כועס, אחי, הקדוש ברוך הוא בחוץ, הוא לא איתך, לא באוטו, לא בבית, לא במטבח, לא בחדר ילדים, איפה שאת כועסת, גברת, אלוקים, בחוץ. לא אני אומר את זה. כי הכעס נובע מהאגו הפנימי שלנו. חס ושלום, אין בורא עולם בסרט הזה שאני חי בו כרגע, ואני כועס על הבן אדם שנמצא מולי. והקדוש בחוץ לא יקלך, למה אתה מוציא אותי החוצה? זה אני, זה אני, זה אני. למה אתה מוציא אותי החוצה? למה אתה כועס על הבן אדם שמולך? זה השם יתברך. קרה לי את זה השבוע, השתבח שמול הלד, מזגתי, באתי לקחת שמן זית לנרות של שבת. רבנו ארי אומר שיש עניין שהבעל יכין את הנרות של שבת, אז אני משתדל להכין את זה. לא עושה הרבה, כמעט וכלום, אבל את החלק הזה אני עושה. עכשיו, הסתכלתי, ראיתי שהארון, אני מתכופף להביא, זה למטה נמצא, בארון למטה, אני מתכופף. בדיוק כשהתכופפתי, מישהי מבני הבית החליטה לפתוח את הדלת למעלה. כשהרמתי את הראש, השפיץ והקודקוד שלי התחברו בחיבור מיוחד, מדהים. חצי שעה לי זעזוע מוח קל. אני לא צוחק, חצי שעה הרגשתי one win. הרגשתי סחרחורת. טוב, קיבלתי את השפיץ, ומה היצר אומר לך? מי פתח את הדלת של הארון? נכון? חייב להגיד לו משהו. לא, אני לא כועס, אני רק רוצה לחנך אותה. על מי אתה עובד, אחי? אתה חתיכה אחת של כעס עכשיו. אתה כולך השתבח שמולד, אמר לך אפשר לתת לביס כזה, היית נותן ביס. פתחה לי את הדלת, השתבח שמולד, פתחה לי את הראש בכאלה כאבים, שפיץ של הדלת, נכנס לי לתוך, באמצע, במרכז הראש. ומה הקדוש ברוך הוא אומר? באותו רגע, שלום לך בני, זה אני הייתי. זה אני הייתי. למה אתה כועס? למה אתה שוכח שזה אני? למה אתה לא יודע שאני המנהיג האמיתי שלך? אתה יודע מה הכי יפה? לטובתך עשיתי את זה. שתקתי, אתם יודעים, אפילו לא הסתכלתי מי פתח את הדלת כדי שלא תתבייש ממני, לא אמרתי מילה והלכתי לחדר שלי. הורדתי כמה דמעות, אבל עבר. כי ידעתי באותו רגע, השם נתן לי מכה. מה אני אשים? אתה מקל? אתה מקל אני אשים? אני אשים עכשיו את מי שפתח... עניי נגזרה גזרה שאני אקבל מכה בראש. ואני אגיד לכם מה יותר יפה. אתם יודעים מה יופי שבאמונה? המשפט הזה גם זו לטובה. החיים שכנים דבש. גם זו לטובה. למה אתה מתעצבן, אחי?